אוקיי, עכשיו אני אעשה את הוידאו הזה בעברית, כי אני לא ממש גורה על הקונספט, ואני רוצה להתייעץ איתכם. אז בקיצור חשבתי שככל שאני מתבגרת ומזדקנת, יש לי קצת ניסיון חיים, לא בעניין של נהייתי חכמה יותר, אבל יש לי פשוט ניסיון פרקטי במלא דברים שחסר למלא אנשים כביכול. ואני לא מנסה למכור או לפרסם משהו, ממש לא. אני פשוט מרגישה צורך לחלוק, זאת אומרת להתחלק בניסיון הזה, שזה לייפהקים, ועשיתי רשימה כזאת של נושאים שאני יכולה, שממש יש לי מידע מדויק, לפעמים מקצועי, לפעמים פחות מקצועי, לפעמים בגדר עצות, לפעמים בגדר לייפהקים מוזרים, שהי, לא חשבתי על זה, אבל זה בעצם עובד ממש מגניב. וניסיתי זאת אומרת, לספר על זה בכמה קבוצות, ואנשים ממש ממש התלהבו, כי הם לא שמעו על זה. ואפילו שאלתי את צ'אט GPT כמה דברים, והוא לא יודע את מה שאני יודעת. וכל זה פשוט מרוב, אתם יודעים, ניסיון של חיים בארץ לבד, ועבודות וכל מיני דברים למיניהם. אז קודם כל אני מדברת עברית, רוסית ואנגלית, וזה יכול לעזור כבר נגיד לעולים חדשים שלא ממש שולטים בשפה העברית. וחוץ מזה עשיתי רשימה כזאת של כל מה שעלה לראש שאתם יודעים שאני יכולה לעזור בו, ואני רוצה להתייעץ אתכם האם בכלל זה חכם לעשות צ'אנל שהוא מאחד בעצם דברים כל כך לא קשורים, שהם לייפהקים ועצות, שהם בעצם, זאת הרשימה שחשבתי עליה, שזה עיצוב פנים, מה חשוב כשאתה מחפש ובוחר דירה, מה הקריטריונים הכי חשובים, איפה ואיך להשיג רהיטים זולים או בחינם, ממש מדהימים וממש יפים, אילוף כלבים, לייפהקים שממש עובדים טוב ומאוד קלים, לייפהקים בחינוך טינאג'רים, אל תצחקו, ופתרון קונפליקטים מסוימים עם טינאג'רים, שעובד מאוד מוצלח, גם עם אנשים ככלל ועם טינאג'רים בפרט. רפואה ותרופות באיזשהו מצב, הכל מניסיון אישי, איזה תרופות כדאי, איזה תרופות ממש ממש לא כדאי לגעת בהם, דרכים איך להתמודד עם התקפי חרדה, דיכאון, התמכרויות, גם הכל מניסיון אישי, אוכל, לייפהקים ודברים ממש טעימים שאף אחד לא יודע משום מה על קיומם או איך להכין אותם, דברים כמו איך להשיג סכום כסף לא קטן, באופן חוקי לגמרי ומאוד מיידי, איך ואיפה לחפש עבודה, עזרה בהכנה לרעיון עבודה להייטק, ביוטי לייפהקס, בקטע הכי טיפשי, איך להיראות 10 שנים פחות מהגיל שלי. ואני לא מדברת על מוצרים כרגע והמוצרי, איך אני אגיד את זה, טיפוח. זה פשוט, אתם יודעים, לייפהקים שצברתי איכשהו, ולדעתי זה די הצליח. בירוקרטיה וראיית חשבון ומסמכים, שזה בייחוד חשוב לאנשים דוברי רוסית, שהעברית שלהם קצת עדיין לא חזקה במיוחד. אני יכולה לעזור להסתדר בזה, זה יכול להיות מאוד מבלבל, החל מחשבונות מים ועד להחזר מס. מה עוד? סטיילינג, בגדים, איפה להשיג סקנדים, סקנד הנדים מדהימים, איפה משיגים בגדים בחינם, איך לשלב דברים, כאילו בשביל להשיג תוצאות של סגנון מסוים, שיפוצים ודירות, שזה ממש ההתמצאות שלי. זאת אומרת, החל מאיפה לקנות פרקט ואיזה ולמה, ומחירים. עכשיו יש לי גם, רגע, רשמתי את זה איפשהו, ממש דברים מדויקים. יש לי מספרי טלפון של אנשי מקצוע,
שבדקתי מניסיוני ומניסיון חבריי ממש ממש מומלצים, כגון רופאים, בתי חולים, הובלות, מעבר דירה, כל דבר שקשור לכך. אפילו תמיד הלבנת שיניים ללא תשלום של 1,000 ש"ח. אני יודעת הרבה דברים על בתי ספר, גני ילדים, ילדים עם צרכים מיוחדים, והדברים הללו ועוד דברים. ומה אתם אומרים? האם כדאי לפתוח צ'אנל שהוא חוכמה בשכיבה על הכרית? כי זה מה שאני עושה. בדרך כלל אני אוהבת לשכב על הגב ואז לספר דברים. זהו, פשוט תייעצו לי, תמליצו לי, תגידו לי אם זה נראה לכם הזוי. אני יודעת שהמון אנשים עושים את זה, אבל שמתי לב שרובם מנסים למכור את הפלטפורמה של גוגל/וואטסאפ/ תשקיעו כסף ואז תרוויחו הרבה. זה ממש 98% מהפרסומות. או למכור את השירותים שלהם בתור קואוץ' או קורס או כל דבר כזה. זה לא מהסדרה הזאת, זה יהיה לגמרי בחינם. למה אני רוצה לעשות את זה? אני לא עובדת כרגע, יש לי זמן פנוי, ולדעתי זה יועיל לי ולאנשים אחרים, ומי יודע לאן זה יוביל. זהו, יש לי כמה השכלות והרבה דברים לספר לכם. בבקשה תגיבו ותגידו אם זה נראה לכם טיפשי או שזה נראה לכם מועיל. תודה.